תראו את התבנית הנפלאה הזאת שיש לנו כאן. אמנם לא הכנתי סרטון של ההכנה, אבל כשזה יצא מהתנור וראיתי זה כל כך יפה, אמרתי שאני חייב להעלות את זה על סרטון על מנת שכולכם תתרשמו ותהנו. את המתכון אני אתן בתחתית הסרטון, אבל זהו, זה אוף עם תפוחי אדמה שמיועדים לאפייה בתנור, כאלה הקטנים האלה, אפשר להשיג אותם בסופר בשקיות קטנות כאלה, והם פשוט משתלבים נהדר עם העוף, כי הם לא צריכים בישול מוקדם כמו שאנחנו עושים עם תפוחי אדמה רגילים. ממש באותו זמן שהעוף מוכן גם הם מוכנים, אז זה באמת כדרה בצלחת, אפשר לקרוא לזה, אולי ככה אני אקרא לזה. זהו, אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לייק וכמובן להירשם לערוץ שקדי הום קוקינג, כאמור המתכון יהיה בתחתית הסרטון. נשתמע במתכונים הבאים, ביי ביי.